خيحوم انت خيم تيروما يذكرون برتا بسوخ هذا خيحوم انت خيم تيروما نכון لاشم لما של בניית בית המשכן. תשמעו טוב מה הוא מדבר על המהלך של כל מה שקשור לנושא של העני. אומר, פרוס לרעב לחמך, אשרי חלקו, דברנו אשכד, מהכנה הערה לגבי. כלומר, יש מצב, אשרי חלקו, דברנש, דה מסכנה. מה זה מסכנה? מי הכוונה? אני. אשרה ואשרה חלקו של אותו אדם שהמסכן הזה, שהעני הזה, בא אליו. כלומר, אם אתה רואה איזה עני שבא, אתה צריך להודות להשם. לשמוח. לא להתחמק ממנו. ולא חס ושלום, נכון? לא רק שלא להתחמק, או נגיד הוא בא, ועוד פעם, אחרי חצי שנה הגיע עוד פעם זה בא, או משהו כזה, הוא בא, אוסף כמה אגורות שיצליח בשביל האברכים. אז את צריך לדעת, אומר הזוהר לשיטת רבי יהודה, תחזה, זכאח ולקה דבר נשקד, מסכנה ערה לגבי. זכות יש לו לאותו אחד, שאני הזה בא אליו, דהי מסכנה, דורנה דקודשה בריחו, איהוש דשדרנה. מתנה של בורא עולם, שלח לו לאותו אדם. ואני, זאת מתנה ששלח הקדוש ברוך הוא אלינו. דהי מסכנה, דורנה דקודשה בריחו, דשדרנה. מן, עכשיו מה הוא אומר? מן, דמקבל לאלעי, דורונה, כלומר לאותה מתנה, מקבל את אותו מסכן, את אותו עני, בסבר פנים. יפות. זכאה חולקה. בורא, אומר הזוהר, דחייס למסכנה ועטיב לנפשי. אותו אחד שמקבל את אותו עני בסבר פנים יפות, וחס עליו, מרחם עליו. הוא מקבל אותו בצורה מסודרת, ומחייך לו, ושמח בו, קודשא בריך הוא סליח עליה כאילו הוא מרנה נפשי. מעמיד לו, כאילו הוא החיה אותו, את אותו המסכן, את אותו העני. וזה דבר גדול, מה שכתוב, הלא פרוס לרעב, לחמך, לכן, איך כתוב אצל אברהם? ואת כל הנפש אשר עשו בחרן. מה זה עשו? מה, הוא ילד אותם? לא, אבל היה לו את האוהל, וכל מסכן שהיה מגיע ויש לו בעיה, נכנס, הוא מקבל אותו, הכנסת אורחים. בסבר פנים יפות. אבל עוד אומר בהמשך, כתוב, הלא פרוס לרעב לחמך. למה הוא אומר לחמך? משלך. ולא חס ושלום, משהו אחר. כמו, יש גמרא כותבת על החסידה, אתם זוכרים את זה? חסידה, אפילו שהיא, אפילו שהיא חסידה, עוף לא טהור, נכון? זכתה ונקראה חסידה. אותיות, חסד, יא. חסד זה שמו של בורא עולם, נכון? עב, 72. ויא, שם של בורא עולם. איך זה יכול להיות עוף כזה שהוא לא טהור, קיבל שם כזה? אז הגמרא מביאה שהחסידה הזאת עושה חסד עם חברותיה. מה זה החסד? מכינה את השולחן, ולא אוכלת לבד, מחכה שכולם יבואו, ומשתפת אותם, ולכן זכתה ונכרעה ככה. אבל יש גמרא בירושלמי, על העכבר אומרת, גם העכבר עושה אותו דבר. אבל מה ההבדל ביניהם? שהעכבר גונב וקורא להם, לחבר שלו, להשתתף בחגיגה של הגניבה, ואילו החסידה חסידיה, מי שלה. לכן, הלא פרוס לרעב, לחמך, מי שלך, ולא חס ושלום, מגזלה, או משהו שהוא לא שלך.